אדם אחד חזר מטיסה מחול. חזר, אתה יודע, אנטיק, ג'יימס בונד, הולך, מגיע לחניון לטווח רחוק שבשדה התעופה. פתאום מכונית שחורה נעצרת לידו, מתחילה לנסוע לידו. הוא מסתכל על המכונית, בא למכונית, מוריד את החלון, אומר לו, בוא אני אקפיץ אותך לרכב שלך. אוין, אתה מסתכל, יש פה משטרה אולי, מישהו? אומר לו ברכב, בוא, כנס, אני אקפיץ אותך לאיפה שהרכב שלך חונה. הוא כאילו, אמא, אמא. אומר לו, בא לרכב, תירגע, אני פשוט מחפש כבר שעתיים חנייה, בסדר? אכפת לך שאני אקפיץ אותך לרכב שלך ואני אחנה במקומך? יקיריי, ככה סיפר לי בן אדם, ואני אומר את זה מאוד, דבר מאוד חשוב, תסבירו מה אתם רוצים. אם את לא תגידי לבעלך מה, מה את רוצה, הוא לא ידע, תעזרי לו. עכשיו, למה אני צריכה להגיד לו? הבעיה העיקרית היא שאת אומרת לו רק פעם אחת, ואתם צריכות להבין, סליחה שאני אומר את זה בלשון נקבה כרגע, גבר, אם את אומרת לו רק פעם אחת, אז מוח צד ימין שלו אומר למוח צד שמאל, שמעת משהו? מוח צד אומר לו, לא, וממשיך בחיים שלו. צריך להגיד כמה פעמים, אמי, כמה פעמים. עכשיו, למה נשים לא אומרות יותר מפעם אחת? כי גם פעם אחת הן לא רוצות להגיד. למה? כי הן רוצות שתבין את זה לבד, יא טמבל, כאילו מה, אתה לא מבין? זה קצת, מה, אני צריכה לבקש ממנו? אז התשובה היא כן. את צריכה לבקש ממנו ואת צריכה להסביר את עצמך. ואותו דבר אתה חמוד שלי, תגיד לה מה אתה צריך, מה חשוב לך. אבל חשוב להגיד את זה על מי מנוחות ינהלני. מה שנקרא דברי חכמים בנחת נשמעים. שבו על איזה כוס קפה, תאכלו משהו, תהיו רגועים. אל תפגיעו אחד בשני, אל תזלזלו. הדעה של השני חשובה, גם אם היא לא בדיוק הדעה שלך. תן לו לסיים את הדברים, תן לו לסיים את הדברים. תקשיבו ואז תסבירו את עצמכם. ונראה מי יהיה הראשון. שיבוא לקראת השני, אבל תעשו לי טובה, אם השני בא לקראתכם, אני יופי, הרב אמר לך, אז אתה עושה. לא, תעודדו אותו, תחזקו אותו, תחזק אותה, ובעזרת השם, עוד נחיה באהבה ואחווה, שלום ורעות, אמן כן יהי רצון, בהצלחה.